עכשיו אנחנו עם נשיאת אלמה, בית לתרבות עברית, אם לא אכפת לכם. דוקטור רות קלדרון, בוקר טוב. שלום רינו, תודה רבה. דווקא אכפת לי. אכפת לי לגמרי. לפי דעתי אנחנו ערב תיקוני שבועות. היום לפני 6,000 שנה פלוס מינוס, ביחד עם הפרעונים הראשונים, את מקימה את מרכז אלמה, ומאותו רגע כל תל אביב וגוש דן מלאים בתיקוני שבועות, בלי שום קשר לעוגות גבינה. נכון, כבר 30 שנה שיש תיקוני ליל שבועות, גם בעולם הממלכתי, עברי, חילוני וכולי. אני חשבתי שאתה מזכיר לי... כן, מה אני מזכיר לך? אני חשבתי שאתה מזכיר לי את מתי שעמדנו בהר סיני, ואתה קצת הסתרת לי, ואמרתי, רינו, טיפה שמאלה, גם אני רוצה לראות. אנחנו עדיין לא הבנו שהיינו במעמד הר סיני, רות, לפי דעתי זו בדיוק הבעיה, שכאשר אנחנו רואים את הנס, אנחנו לא יודעים להגיד שהוא נס. נכון, ואנחנו לא יודעים להגיד שזה שלנו, וזה אנחנו. בדיוק, זה שאנחנו בדיוק יהודים הנקודה. בסדר גמור. זו בדיוק הנקודה, שהיהודי החילוני לא יודע להגיד שזה שלו לגמרי. אני ניסיתי גם אתמול להעלות בזיכרוני את חגיגת שבועות בלי התיקונים האלה, ולא מצאתי שום דבר חוץ מזר פרחים על הראש בגן וכאלה דברים. נכון מאוד. אני חושבת שכל הפרויקט הציוני עשה איזה טעות גדולה בהתנתקות הגמורה שלו, שכנראה לסבים שלנו היו סיבות וטראומות משלהם, אבל ההתנתקות הגמורה מהידע והרגשת הבית בספרים הקנונים הגדולים שלנו. כן. ואז מה שקורה היום זה שאנחנו עושים מיקור חוץ מהחבדניק שבא לגן לדבר עם הילדים על התורה. גם אני יכולה לדבר עם הילדים על התורה, וגם הגננת, וגם אבא ואמא שלהם. אבל הפחדים שלנו, שכאילו אפילו עם ילדי גן אנחנו לא יכולים לדבר, משאירים אותנו דלים עם תרבות עברית ישראלית מפוארת. אני יכולה לדבר על זה שעות, כמה אני מתפעלת ומאושרת בתרבות הישראלית שיש לנו, אבל היא מנותקת מהמקורות שלה. אבל את מבינה, אבל כן, עוד יותר, כן. עוד יותר כואב זה שראשי הציבור שלנו והפוליטיקאים וראשי הערים לא רואים חשיבות בקיומם של מוסדות לימוד והגות. אבל רגע, בואי נשאיר רגע את ראשי הערים בצד לשנייה אחת. הפחדים שאת מדברת עליהם, הפחד של החילוני מלשאת את הדגל היהודי, הליברלי, הדמוקרטי, הנאור. מה זה הפחד הזה? אני חושבת שזה כמו פחד שלי ממתמטיקה. אתה לא מתעסק במה שאתה לא טוב בו. ומה שאתה טוב בו אתה אוהב להתעסק. הבורות שבתוכה התחנכנו, שלמדנו תנ"ך ומהתנ"ך לפלמ"ח, ולא למדנו משנה ותלמוד וקבלה וחסידות והגות ופיוט. העוני הזה בתרבות שלנו גורם לאנשים אינטליגנטים להגיד, אז בואו נדבר על אפלטון. באפלטון אני יותר מבין, וככה זה ממשיך. באפלטון אני פחות מבין. דוקטור קלדרון, אתם בגיוס המונים נקלעתם לקשיים. אני הופתעתי הפתעה גדולה, אגב, כשראיתי את הידיעה. כן, כי מה פתאום שתיקלו לקשיים? יש כל כך הרבה אנשים שצריכים אתכם ורוצים אתכם, אז תסבירי לי מה קרה. תראה, שכר הדירה והארנונה הם מאוד מאוד גבוהים, והקרנות היום, אנחנו תמיד חיים על קרנות, אין לנו שום תמיכה ממשלתית בממשלה הזאת. הקרנות עכשיו עובדות על חירום, בצדק, על הצפון, על הדרום. לאט לאט עזבו אותנו, כל מי שצמחו בנו, ונקלענו פשוט לעוני, שאי אפשר לשלם משכורות ולשלם שכר דירה. אמרת נקלענו לעוני. את ענייה עכשיו כאילו.
אני, ברוך השם, יש לי מה לאכול, אבל לעלמה אין כסף לפעול. ראיתי שהדרישה שלכם היא קטנה יחסית. אתם רוצים להגיע ל-300,000 שקל. נכון. אנחנו כבר קצת יותר מרבע, יש עוד 8 ימים. יש עוד 8 ימים, וזה גיוס המונים. איך אני מגיע? אני כותב עלמה? אתה כותב עלמה איך קוראים לזה? גיבבק? כן, גיבבק, כן. כן, גיבבק. כן. נלחמים על האור, עלמה עם א' בסוף, ומגיעים אלינו. וגם נורא נשמח לכל אדם שיצטרף היום מחר. לתיקון לשבועות במוזיאון תל אביב. אתם עושים את התיקון במוזיאון ולא בעלמה? במוזיאון, בכל האולמות יהיו שיעורים, וגם סיורים לתערוכות, וג'ימבו ג'יי בהופעה לפנות בוקר. פנטסטי. וחגי לוי עם הסדרה המופלאה שלו, אתי. כן, ואנחנו מלמדים ולומדים. אז מחר בערב למוזיאון ישראל, תראו את תיקוני... לא, מוזיאון תל אביב. במוזיאון תל אביב, תיקוני חצות של עלמה בין היתר, וקצת קודם או קצת אחר כך תזכרו שעלמה חייבים גיוס ממון, לא הרבה, ואנא... אתם יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות. עלמה זה מוסד תרבותי שאנחנו חייבים אותו איתנו. כן, רות, מילה אחרונה. תודה. גם להגיד לאנשים שכל תרומה קטנה היא מאוד משמעותית לנו, ולהגיד לך תודה שאתה מבין את זה בצורה כל כך פשוטה ושלמה. זה עוד יקרה. עוד נהיה אחד העם וביאליק פה. עוד נחזור למעמד סיני. דוקטור רות קלדרון, תודה רבה רות. בוקר טוב. תודה רבה לך רינה ליסמן.